יש לנו פה ברזילאית אמיתית, עסיסית, אליזט, שתשיר את השיר שלי, אישה באשר אישה, צריכה בעצם שלושה. אחד במיטה, אחד בלב, ואחד למשוך אימו בעול היומיום. את המילים החכמות האלה כתב יונתן רטוש, ואליזט, תבוא אלינו, מלווה בגיטריסט הצמוד שלה, רום לאור. ערב טוב לכולם, בואה נויצ'י, פרטו דומונד. Não.